יא, איזה יפה. יש לך ג'ויסטיק, אתה יכול לשחק איתו, לולי. איזה יופי, יאללה. זה היה לדבר טוב משל. נכנסת למערה, לולי? כן. לא מערה כזאת, יש שלג. מטיפים, מטיפים. מערת מטיפים, עכשיו מלא שלג. ציפורים. וואו! איך הם באו הציפורים, ראית? וואו! תראי, עכשיו אנחנו במים. לא, אנחנו ליד מים. אתה רואה את זה? וואי, זה דוב, לולי. יו, וואו, וואו, מולנו. זה מגניב. וואו, בא לי לגעת פה. וואו, זה בלתי. מלא. זה בלתי. מה זה לא פרחים? איזה יופי המים, לולי. תראה בתוך המים. יו, לוויתן. היא מלא. לולי, לוויתן. וואו, זה מפחיד. יא, אללה, איזה יופי. היא מלא. איזה יפה. אני שמה מים. אבל טוב, זה מגניב זה. אבא, אבא, כן. זה מגניב. איזה סלע מולנו, לולי. יו, תראה את הציפורים.